013 Night Vision. הוא שלום מבסיס אחד, משתי בסיסים, וזה לא הלך. ולפעמים זה הולך ולפעמים זה לא הולך, אין שום בעיה, יש כל כך הרבה וריאציות וכל כך הרבה דרכים, תקרא לזה, לפרוטוס, להיות אגרסיבי וליצור לעצמו את היתרון לקראת אמצע המשחק. ואתה יודע, לפעמים זה גם לא עובד. צריך לתת את הקרדיט לקונטרול הדפיט שעשה עבודה טובה. והוא כרגע עם הפנים למעלה, מוביל 1-0 בסדרה, ועוד ניצחון אחד, יבטיח לו... אתה יודע, עלייה לסיבוב הרביעי לפי דעתי. נכון, נכון, שהוא שם משחק נגד אדון מינוס אם אני לא טועה, שזה אמור להיות משחק לא רע בכלל. כרגע קונטרול על דפיט מוביל בטבלת הדירוגים הישראלים, מוביל כרגע עם הכי הרבה נקודות, מדורג הכי גבוה בלאדר, מאחוריו יש את זנוביס, את השאר, תאמת, אני לא זוכר, אתם יכולים לבדוק בפורספילד COIL, יש שם את הליגה הישראלית. יכולים לבדוק בדיוק מה קורה שם, וזה סך הכל אני בא להגיד שאני מצפה הרבה מאוד מקונטרול על דפיט. הוא כן הפסיד לזנוביס, ואיפשהו מסוג האימורים שאתה תגיד, אוקיי, אם יש מישהו סיכוי שיש לו יכולת לקחת מזנוביס את הדומיננציה הזאת שיש לזנוביס על התחרות הזאת, זהו, למרות שזנוביס בינתיים מפיל משחק אחד ב-PVP לסנייקס. ככה שאולי המירור מאץ'אפ שלו לא הכי חזק, אבל אתה יודע, נצטרך לחיות ולראות ליום שבת. כן, נראה לנו לוקח אותנו. עכשיו SWPro מתחיל עם הפורג' והאס-אקספנד הרגיל. פורג' יורדת ב-15 סופליי, מאוד מאוד סטנדרטי, לוקח את הזמן. לרגע חשבתי שיוריד את הנקסוס קודם וגם זה היה בסדר, אבל תכלס הוא ראה את הפול הזה מקונטרול על דפיט והחליט, אתה יודע, החליט כזה, אמר לעצמו לא, אני אזרוק את הפורג', לא בא לי להתאפס לכל מיני שטויות, לא בא לי להתמודד פה עם לינגים בבסיס שלי, וגם זורק פה את הפיילון, כנראה איתו לו להיגמר, כנראה איתו לו לעלות פה ולחסום את הבסיס השני. שש לינגים, איך שהפיילון הזה נגמר, הולכים פה לקטוף את המאה מינרלים די בחינם האמת, ותראה, הוא מוריד פה את הגייטווי עם חייבות די גדולה פה של SWPro, מנסה להפריע לאקספנשן הזה כמה שיותר ומוריד פה את הפיילון, מבטל את הגייטווי, הוא ממש משגע את קונטרול על דפיט פה ומוריד עוד פיילון, התחייבות ענקית מאוד של זה, כבר הרבה מינרלים שהוא איבד פה. לפי דעתי הוא איבד פה איזה 200 מינרלים סתם ככה, זה היה יכול להיות הנקסוס שלו עכשיו, ואם עכשיו הוא מוריד את הנקסוס זה היה יכול להיות הגייטווי, לא משנה, אתה יודע, לכל דבר שבא והולך, אתה יודע, לכל דבר יש תוצאות, נראה אם זה יצליח לו שיש לינגים, בכל מקרה עושים את הדרך לבסיס שלו, ואם הוא לא יהיה מוכן הם אפילו ייכנסו פנימה, אבל הוא עכשיו בסוף סוף מוצא את המינרלים, להוריד פה את הגייטווי, להפוך את זה לסוג של צ'וק, להפוך את כל הסיפור הזה לקצת יותר בטוח עבורו. אני חושב שמהטרייד הזה מי שהרוויח זה ללא ספק קונטרול על דפיט, וקונטרול על דפיט בלבד ו-by a wide margin. כאילו מה שקורה פה זה שחקני זרג רגילים שהבסיס שלהם מתעכב. הם רגילים שיש שם פיילון שהם צריכים להוריד אותו. הרבה פעמים לוקחים את השלישי, וזה מה שנראה את קונטרול על דפיט עושה עוד שנייה שלו 300 מינרלים. הם רגילים להרס הזה. בעצם מי שהפסיד פה כמות מטורפת של מינרלים זה SWPro, שזרק את הנקסוס שלו בצורה מאוד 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 מאוחרת. כן, אתה יודע, אבל עדיין זה יכול ללכת לשתי צדדים. אני לא חושב שלשחקן מסוים יש פה את היתרון. הבסיס השלישי המוקדם הזה, שאנחנו רואים אותו עולה פה ב-5 דקות, בהחלט בהחלט פיצוי טוב מאוד לקונטרול על דפיט, על העיכוב הזה כביכול בנטשורל אקספנשן. ואני אגיד לך יותר מזה, הוא כרגע די בטוח לא לקחת אקסטרקטורים. אתה יודע, להשאיר את כל העובדים שלו על המינרלים ופשוט לפתוח בדרונינג אפ פייז שלו כמה שיותר מוקדם ולעקוד בו כמה שיותר חזק, להשיג כמה שיותר דרונים, כי הוא פשוט יודע ש-SWPro בזבז הרבה מינרלים ובזבז, אתה יודע, היה שם איזה 200 מינרלים שנזרקו פחות או יותר כדי לעכב את האקספנשן הזה, אז הוא יודע שה-200 מינרלים האלה זה לא עוד שתי זלוטים, זה לא סטוקר וסנטרי, לא יהיה לו פה יותר מדי יחידות כדי לשים עליו לחץ בהתחלה, כן? והוא חייב את הקנון הזה, והוא חייב לעשות שם איזה צ'וק, אז הוא יודע איפה הכסף הזה הלך. אז וואלה, למה לא? אני, אתה יודע, אני אבנה עוד דרונים, תראה, יש לו סאטוריישן ממש ממש יפה בנטשורל אקספנשן, עכשיו גם לוקח את הגז שם,
ועדיין נשאר ברמה מאוד סבירה. יוניט קאונינג טאפ, אתה יכול לראות שהוא כבר על 40 עובדים, ומייצר אפילו עוד לעומת ה-30 של SWPro, אז בהחלט עושה עבודה טובה, אתה יודע, קופץ בחזרה ומוביל בעובדים, בדיוק כמו שזרג אמור לעשות, ואנחנו כבר רואים פה כבר פער די משמעותי בסופליי, בדקה 7. כן, אין ספק, יש פער בסופליי, למרות שרוב המשחקים, הפער הזה נוצר בכל מקרה עקב היכולת של זרג לעשות פשוט מס דרון-אפ משלוש בסיסים, אבל המטרה של הפוטוס זה לא ליפול מאחורה, ומה שאנחנו רואים פה זה, רואים פה רובוטיקס ביי, איפה? הנה הרובוטיקס ביי, מאוד מאוד מוקדם. אנחנו רואים רק שלוש גז, הייתי מצפה בשביל קולוסוס לעוד גז אחד. בינתיים אנחנו רואים פה טיפה פורקינג אפ דה רמפ עם זילות סטוקר, ינסה להוריד פה טיפה לינגים, אפילו יכול להוריד פה קריפטיומור, הייתי מצפה ממנו לתת לו איזה כמה סלאשים עם הזילות, לנסות למנוע את הארלי קריפ ספרד הזה, כנראה שהוא לא עושה את זה. בינתיים יש עוד ארבעה גייטים שנוספים לנו במיין, ללא ספק אנחנו הולכים לראות פה איזשהו טיימינג, מבחינת סאצ'וריישן, ללא ספק הסאצ'וריישן של SWPro לא טוב כמו של קונטרול דפיט, אבל עכשיו שני הנקסוסים עם רלי פוינט על הנאצ'ורל, כך הולך לעשות הסאצ'וריישן שלו. תשמע, לי זה מאוד מזכיר את ה... תשמע, היה פעם טיימינג פוש כזה, שגם אני הייתי משתמש בו, שפחות או יותר ב-12-13 דקות, יש לך שתי קולוסוסים, יש להם את הפלוס אחד פלוס אחד, ואתה הולך קדימה, עם אני גם אגיד, אני גם אגיד לך שזה היה מטריגייט פסט אקספנד. זה היה התזמון. כן, זה היה פעם. כן. עכשיו אתה רואה שהוא זורק פה את הטווילייט קאנצל, כנראה שלא רוצה לעשות שדרוגים פה לארמור, ומוריד פה עוד הרבה מאוד גייטוויים. יש לנו פה 6, וזה בעצם יהיה 7 גייטווי, זה הולך להיות אול אין לגמרי. יהיה לו כסף לתרמו לנס, יהיה לו כסף כסף, אני יודע, מינרלים וזה, לשתי קולוסוסים, ואחרי הקולוסוס השני זה הולך להיות פשוט פיור גייטווי יוניטס, עם השדרוגים הכי טובים שהוא יכול להשיג. יש לו את הפלוס 1 כמו שאמרנו כבר לטק וויפנס, וזה הולך להיות all she wrote, זה הולך להיות כל מה שיהיה לו, ואם זה מצליח זה מצליח, ואם זה לא זה לא, זה סוג של all in, ונראה איך זה יעבוד לו, הוא כבר מתחיל לייצר את הסטוקרים, הוא כבר מתחיל לייצר יחידות. הייתי שמח מאוד לראות כמה סנטריז, אבל אתה יודע, הבילד הזה כל כך יקר בגז, גם ה-thermal lands וגם שתי קולוסוסים, הרובוטיקס, כל הדברים האלה עולים כל כך הרבה גז, וורפין של סטוקרים בכלל להוסיף חטא על פשע, ו... אתה יודע, זה הולך להיות סטוקר, זלות וקולוסוס, זה כל מה שהוא יכול לייצר מזה. הקולוסוס השני יוצא, אתה רואה שהרובוטיקס פסיליטי הזה, הרובוטיקס פסיליטי הזה כבר לא מייצר שום דבר, זה הולך להיות היוניט קומפוזיציון של SWPro, הוא יחכה לתרמולנס, הוא יצא החוצה, יש פה המון המון זרלינגים מקונטרול על דפיט, אם הם היו במיקום קצת יותר טוב, הם היו קולטים את זה יוצא, אבל הזרלינג בזנלג הטאור יבחין בזה בא. אני אגיד לך עוד משהו. יכול לעשות פה איזה פלנקינג. זה בדיוק למה הוא השאיר את הזרלינג במקום שהוא השאיר אותם. כל המטרה שלו פה זה לעשות פלנקינג במיוחד לקולוסוס מאחורה. לקולוסוס בדיוק עכשיו מסתיים עליהם הריינג', אז הם יהיו מאחורי הסטוקרים. זה מה שאתה רוצה לעשות, זה לתפוס את... תראה אותם מאחורה עכשיו. עכשיו מגיעים כל הלינגים, הולכים לתפוס... לא, הוא חוזר אחורה איתם. אני חושב שהוא טיפה... איסס והוא עלול לשלם על זה, הקולוסוסים עושים כל כך הרבה דמג' כאן ללינגים. מה עוד הולך להיות פה? אני חושב שאני צריך לראות וור פריזם, כן יש לנו וור פריזם בדרך, ומה יש לנו? יש לנו מיוטליסקים. מיוטליסקים זה מה שיש לנו, אבל אתה יודע מה, אני לא חושב שזה הולך להספיק לקונטרול על דפי. לא, אני חושב שהוא יכול לתפוס את הקולוסוסים שם, וזה שהוא לא תפס אותם, זה הולך להיות כל כך רע מבחינתו. עכשיו הוא יורד לשתי בסיסים, אפילו את המקרו-האץ' הזה שאין לו. המספר של המיוטה מאוד גדול. יוניט קאונטינג טאב, אנחנו רואים שיש לו כבר 14 מיוטה, 37 לינגים, והקולוסוסים האלה, אתה יודע, לאט לאט מתחילים לעבוד פה על הספיין קולרים, לא רוצה להקריב יחידות לשווא, מה שנקרא, ומצד שני רוצה להיות מאוד מאוד זהיר, לא לאבד גם את הסטוקרים, כי אם הקולוסוס מת, הפוש הזה נגמר, אם הסטוקרים מתים, הפוש הזה נגמר, זה בעצם... השווי של היחידות פה הוא בעצם אותו דבר, אבל רק העובדה שיש לו מספר הרבה יותר קטן כמובן של קולוסוס מאשר מיוטה, והנה זה בא, קונטרול על דפיט הולך מטע צדדים, צריך לעשות טארגט פייר, המיוטליסקים עושים טארגט פייר לסטוקרים, לא הרעיון הכי טוב בעולם, ואוי ואבוי, זה פשוט גרוע, הייתם לפה אומנם נופל בסופליי, ועכשיו נראה שקונטרול על דפיט עושה טארגט פייר טוב, הלינגים מצליחים לקחת שם את הקולוסוסים, ו-SWPro נופל ל-50 סופליי, קונטרול על דפיט, אתה יודע, למרות שהוא איבד פה את הבסיס השלישי שלו, הוא עדיין נראה מאוד מאוד חזק עם הרמה המטורפת הזאת של המיוטה. תראה איפה הוא בולט את הבסיס השלישי שלו בכלל, הוא פשוט בונה אותו פה, אפילו לא שמתי לב לזה.
כנראה ציפה לזה סוג של בייס טרייד, בגלל זה כנראה הוא בנה אותו שם, אבל זה לא משנה את העובדה שהוא פשוט הדף את כל האגרסיביות הזאת מ-SWPro, ועכשיו SWPro הוא זה שנמצא בבלגן. אין לו את הכלכלה לתמוך בעוד סיבוב כזה, הוא לא יכול באמת לבנות עוד קולוסוסים, רק סטוקרים כרגע נגד המיוטה האלה, וזה הולך להיות קצת מדי ומאוחר מדי. קונטרול על דפיט, אתה יודע, לא יודע, הוא יעבוד עכשיו בשלושה בסיסים והוא יעשה פחות או יותר מה שהוא רוצה בכל המפה. כן, אני מסכים איתך, אני איפשהו מנסה להבין את הטואלט קאונסל המוקדמת הזאת. מה, לא חקרת כלום, לא עשית את הכלום? אני ציפיתי לפלוס 2. יש פלוס 2? לא, אין פלוס 2. לא, אני אומר שאני ציפיתי לפלוס 2. אני ניסיתי להבין מה פשר הבנייה של זה. ואני גם מצפה כל רגע, תראה, יש לו את המינרלים, הוא צריך טיפה גז, ותעשה בלינק, אתה יהיה לך מאוד קשה להתמודד עם מיוטות. בלי בלינק, בצורה הזאת, תראה, הבלינק, המיוטות הולכות עכשיו לחזור למיין. למרות שיש שם שלושה קנונים עם פוקוס פייר, הקנונים האלה יפלו. בינתיים סטוקרים פה מנסים להוריד את הלינק שהם מנסים לשבור את הדיסטרקטיבל רוקס. שים לב למיוטות האלה שפשוט נכנסות, מתחילות לעשות פוקוס פייר פה על סטוקרים. מיוטות במספרים גדולים לא מפחדים מסטוקרים. כן, הם כבר במצב שהם לא דופקות חשבון, שפשוט עושה להם אי מוב, קצת ארגד פייר וזהו. תראה איפה, תראה, הבסיס השלישי שלו, כאילו, תופס אותו פה, עובד, לוקח בסיס רביעי מאחורי זה, וכן, כי זה נראה מאוד מאוד רע לדעת, סוף סוף יש לנו בלינק מזה, מהטווילייט קאנסל הזאת, עוד פעם נגיד את זה, קצת מזה ומאוחר מדי, אבל, אתה יודע, עוד ניסיון של SWPro, זה היה יכול לקחת הרבה יותר טוב מבחינתו, אני חייב לתת את הקרדיט פה לקונטרול על דפיט, שהיה סבלני, חיכה, לרגע אחד הייתי בטוח שהוא עושה טארגט פייר לא טוב, אבל בסופו של דבר היה לו פשוט יותר מדי יחידות בשביל ש-SWPro ייקח אותם, וגם בלי טארגט פייר משמעותי הצליח לנקות את כל הפוש שלו, ועכשיו באמת תכפיל את הסופליי שלו. אני מאמין שעוד איזה 5-6 מיוטליסקים יתווספו לפלוק הזה, וכבר לא באמת יהיה אכפת לו מה סטוקר קאונט, עם בלינק, בלי בלינק, לא, זה לא יעניין אותו, הוא פשוט ילך על זה. וכל רגע שעובד, שעובר, אתה צריך לזכור שקונטרול על דפיט עובד מארבע בסיסים ו-SWPro, לא יודע, תסתכל על המיין, אין שם יותר מדי כבר, למעשה הוא עובד מבסיס ורבע וחצי. כן, אז בעצם ברגע שהמיוטליסקים האלה הולכים להגיע למספר קריטי, לנקודה, לסוויט ספוט הזה, פשוט הולך לעשות אי מוב, יש לנו לפחות 30, 28 מיוטות על המפם, 29, not too shabby בכלל מבחינתו של קונטרול על דפיט. כמובן את הכלכלה אין מה לדבר פה, SWPro מאחורה ממש. אני כן רוצה לראות טיפה יותר טק, יש לנו הייב, אין לנו הייב בדרך. יש מצב שהולך להיות לו טיפה בעיה עכשיו שיש בלינק, לשבור את המצור הזה בעצם של SWPro, ויכול שמה שהוא ירצה לעשות עכשיו זה דווקא להגיע לברודלורדס, למשהו שיוכל לתקוף מרחוק ולעשות הרבה מאוד נזק. עכשיו הוא מנסה לתקוף מכמה כיוונים, תוקף גם בנאצ'ורל וייכנס עם המיוטות למיין, לא חוזר עם הלינגים, המיוטות עדיין כאן מסתובבות, עושות שרק מוד על כל האזור הזה. יש לנו עוד 4 מיוטליסקים בדרך, כמות מטורפת של מיוטליסקים מבחינתו של SWPro, אבל שים לב לכמות סטוקרים של, כמובן שאמרתי, התכוונתי לקונטרול על דפיט, כמות סטוקרים של SWPro מאוד מאוד גבוהה. כן, ובצדק, הוא יודע מה בא. למעשה זה היה פחות או יותר הדבר היחידי האפקטיבי שהוא יכול לבנות, ועכשיו תראה, לא אכפת כבר לקונטרול על דפיט, הוא פשוט עושה להם אי מוב, הייתי מצפה לראות בלינק מייקרו מ-SWPro, אבל זה לא קורה, גם הוא איפה שהוא יודע, הוא חושב את המשחק הזה, המיוטליסט יחזרו, 10 ספיינקרולרס, אני אפילו לא בטוח למה, פשוט בונה אותם, אתה יודע למה? כן, אני יודע למה, הוא רוצה לשחרר סופליי. לא, כי הוא יכול. אתה בטוח? אני עוד כבר לא משנה בשלב הזה, הוא יכול לעשות מה בא לו. אבל עכשיו בכלל, מוריד את הסייבנטיקס קור, זה אומר שגם לא יהיו יותר סטוקרים, וכל סטוקר שעכשיו נופל זה סטוקר שלא יחזור. זהו פחות או יותר, אתה יודע, קונטרול על דפיט, כל הכבוד לו. אתה יודע, סתם בונה עוד מיוטה ועוד מיוטה, עוצר! קודם כל צריך לתת את הקטע הזה שהוא עוצר את האגרסיביות של SWPro. SWPro הוא זה שתקף בשתי הפעמים הראשונות, פעם ראשונה מדאבל סטארגט, פעם שנייה מ-all in של שתי קולוסוס פלוס 1 ו-7 גייטווים, שהיה קצת מוזר אמנם, אבל אתה יודע, לרגע אחד אני חושב שזה גם יעבוד, ובסופו של דבר לא, זה לא עבד. ובאותו רגע,
קונטרול הדפיט למעשה לקח את השליטה במשחק, וזה היה שאלה של זמן, רק עד שהוא ינצח את המשחק.